אני רוצה לדעת הכל. המוח משווע למידע. אני רוצה ללמוד את התורה, ואני רוצה לדעת את כולה. אבל עמוק עמוק מי ימצאנו, ארוכה מנייה מורחבה מארץ מידה. ואני רוצה לחזור עוד הפעם, רבותיי, רק על המילים שאמר רבי עקיבא על רבו רבי אליעזר הגדול. שאנשים, אני יודע הכל. אז בואו נעשה חשבון רגע ביחד. כשאתה מוציא את המילה אני יודע הכל, בואו תנסה לשמוע מה זה הכל הזה שאתה מדבר עליו. לא הכל, מה זה הטיפה? רבי עקיבא. מדהים זה הרבי עקיבא, רב רבנן, הרב של הרבנים שלנו, הרב של רבי שמעון בר יוחאי, הרב של רבי מרנס, רבי עקיבא, רבי עקיבא, שהוא בזכותו יש לנו את המשכיותה של התורה, כל התורה שבעל פה זה רבי עקיבא. שאמרתי לכם שהגמרא במנחות אומרת שהקדוש ברוך הוא, משה רבנו ראה את רבי עקיבא ואמר לקדוש ברוך הוא תן תורה על ידו, רבי עקיבא. ואותו רבי עקיבא אומר על רבו, רבי אליעזר הגדול, במילים הבאות, הוא אומר, הרבה תורה למדתי ממורי ורבי רבי אליעזר הגדול. ואם היו, ילוקחו את כל הימים, ים, רבי, כל הים שבעולם יעשו מהם דיו, כאילו ים של דיו. וכל העצים יעשו מהם קולמוסים, כל העצים שבעולם, כל העצים בכל האמזונס, בכל היערות, תעשה מזה עיתים. כמה עיתים אפשר לעשות? הרבה, אה? וכל השמיים תעשה מהם יריעות, תעשה מזה דפים. ותכתוב את התורה שלמדתי מרבי, רבי אליעזר הגדול, זה לא טיפה מן הים ממה שלמדתי ממנו. וכל מה שלמדתי ממנו זה לא טיפה מן הים ממה שיש בו. ולא חיסרתי ממנו אלא ככלב הלוקק מן הים. לא, בוא נחזור. נסו לחשוב על זה, רגע. זה היה קצת, לא? בקטנה, לא? בקטנה. הוא למד קצת תורה, הוא ידע קצת תורה, לא? אה? ולא, וכל מה שלמדתי מלא חיסרתי ממנו כטיפה, ככלב הלוקק מן הים. שואלים, למה כלב הלוקק מן הים ולא מן ה... למה? כי כלב אחרי שלקק מן הים רק המניעה יותר צמא, אבל הים אפילו לא התחיל לזוז. רבותיי, תבינו על איזה גודל תורה אנחנו מדברים, כשאנחנו בכלל מדברים, אנשים אומרים, אני. אתה יכול לנסות לעמוד, מה שאמרתי לכם פעם, ש... אלו הושג, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם, ואם ראשונים כבני אדם, אנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן העיר שלא אכל דבר שאינו מעושה. אין לו מושג בכלל, רבותיי, מה זה הגודל הזה, העוצמות האלה של האנשים עליו?